כבר בית ספר אתה פוגש עשרות קולגות, ובאופן טבעי אתה עוקב אחרי מה שהם עושים, הם עוקבים אחרי מה שאתה עושה, יש דיאלוג גם עם התלמידים וגם עם המורים. ואם אתה לא נמצא במסגרת כזו, למעשה אתה לבד. אתה לבד ואין לך עם מי לייצר דיאלוג. לא יודעים מי זה ברנקוזי. לא יודעים שפיקאסו היה פסל בכלל. פסל חשוב, צריך ללמד פיסול. זאת הייתה הגישה שלי. זאת אומרת, אם אני צריך ללמד פיסול, אז אני צריך ללמד את כל המרכיבים של, של המדיום הזה. חלל, נפח, צורה וכדומה. אוקיי, עשית ראש. עשית אותו על השולחן בסדנה. מה אתה עושה עם הראש עכשיו? איפה אתה שם אותו? אומרים, לא, אני לא חשב על זה. אתה שם אותו על הטלוויזיה, אתה שם אותו על הכוננית בבית, על הפסנתר, אתה בונה לו כאן, אתה בונה לו כאן מעץ, איזה גובה כאן. אתה חייב להחליט באיזה גובה אתה רוצה לראות את הראש שלך. אני שואל למשל קבוצה של 20 תלמידי שנה א', תנו לי שמות של 20 פסלים שחיו במאה ועשרים. אם אני אתן להם רשימת סופרים, לא תהיה להם בעיה. יתנו לך רשימה של 20 סופרים. כשזה מגיע ל-20 פסלים, מדי פעם יש אחד שיודע, אני אומר לו, אתה תשתוק. אתה יודע, תן לאחרים לדבר. דממת מוות. ואני בא ואומר לו, תראה, תאר לך אסקימוי, מצייר בדים מרובעים מתוחים על קנבס, איך הוא יתלה אותם באיגלו? יש לו בעיה? צריך לתלות אותם איכות. בגלל זה אסקימואים לא מציירים בדים מרובעים. למה בדים מרובעים ושטוחים? כי אנחנו גרים בחללים מרובעים וקירות שטוחים, ולכן הבדים הם מרובעים, מלבניים, ולכן הם שטוחים גם. זאת אומרת, יש קשר הכרחי בין החלל לאובייקט. אתה צריך להקנות להם סוג של אהבה למדיום, להראות להם שזה מדיום חשוב, בעיקר לדעתי הוא הולך ונעשה חשוב יותר, מאחר וזאת אומנות של חלל, והיום כמעט אי אפשר להציב שום דבר מבלי להתייחס לחלל. אני חושב שהמדיום הזה מכשיר אנשים להתמודד עם חלל יותר טוב, נגיד, מאשר הוראת ציור.